בקיצור, הוא פשוט חפר כל השיעור, ואף אחד לא הבין מה הוא אמר. זה נשמע נורא. אבל ככה זה תמיד שיעורי מתמטיקה, אף אחד אף פעם לא מבין כלום. כן, טוב, את צודקת. אבל את יודעת, עוד מעט אנחנו מסיימות עם הבגרות הזאת. כן, בדיוק, תכף אנחנו מסיימות, לא נשאר לנו עוד הרבה. אל תגידי את זה ככה. מה? למה? בגלל שאחרי שנסיים בית ספר, אני ואת לא ניפגש כל יום. ואז את תלכי לצבא ולשנת שירות, ותפגשי שם כל מיני חברות מגניבות, ואת לא תדברי איתי יותר בחיים. זה בחיים לא יקרה. חוץ מזה, אין לך מה לחשוב על זה, אין סיבה להיות בלחץ מדברים שעוד לא קרו בכלל. היי. אין לך מה לדאוג, אני ביער ליד הבית. אני עם הטלפון. ברור שאני יודעת מה השעה. ממתי אנחנו אוכלים ארוחות ביחד? טוב, בסדר. בסדר, אני בדרך. כן, אני יוצאת. אני לא יודעת מתי אני אגיע, כמה דקות. טוב. ביי. בסדר, ביי. מה עשיתי לך? אתה? אני שאתה חי זה מספיק. שירה, איך עבר עלייך אתה היום? מאיים עליי, בסדר, רגיל. חברה שלך. מה היה לך היום? כימיה, מתמטיקה וספרות. תפסיקו. נכון, נו, היה לך את המבחן, איך הלך? תתחיל את הפיצה. היה בסדר. מה עם כימיה? אתם עובדים על הדוח? זרקת את כן. הכללק. איתמר ומיכאל עוזרים לך בזה? משתפים פעולה? לא, לא ממש. נראה לי שכדאי שתדברי איתם. אתה להיות סגרית. כן, אני יודעת. תקשיבי, אני יודעת שאת לא אוהבת שאני מתערבת לך, אבל ממי, אם את לא תדאגי לעצמך, אף אחד אחר... טוב, הבנתי! די להציק לי! סליחה. אתה יכול להעביר לי את השנייה בבקשה? את לא מבינה איזה בוקר היה לי. בוקר טוב גם לך. סליחה, צודקת. בוקר טוב. נו, אז איזה בוקר היה לך? אז השעון אמר שהיא לא צלצל, וקמתי באיחור של איזה 20 דקות. ועד שהספקתי להתארגן, אמא רצתה לצלם אותי, בגלל שהיום היום הראשון של כיתה י"ב. ואז הייתי עכשיו צריכה לרוץ לתחנת אוטובוס את קולטת שהיום זה היום הראשון לכיתה י"ב? איזה מטורף ששנה הבאה אנחנו לא נהיה כאן. ככה מהר את עוזבת אותי? היה לנו 15 שנה יפות ביחד. מעצבנת! אולי נתמיין איזה שנת שירות או מכינה ביחד? וואי, זה רעיון מעולה. איך אנחנו לא חשבנו על זה קודם? ככה נוכל להתחיל גם את שנה הבאה ביחד. סגור? סגור?
היי, שירוש, רוצה להצטרף אליי? לא ממש, אני הולכת לחדר. את בטוחה? אפשר לראות בנות גילמור? כן, אני בטוחה! היי, סליחה, את לא תדברי אליי ככה. שירה, את יכולה להגיד כל דבר, אבל יש דרכים להגיד. שירה. שירה, אני יודעת שקשה לך. אני יודעת שעוברים עלייך דברים בזמן האחרון. אבל את חייבת ללמוד לשלוט בעצמך. שירה, את רוצה להגיב? את רוצה לומר משהו? טוב, תתעלמי ממני. תתעלמי ממני, כמו שאת מתעלמת משאר הדברים בחיים שלך, כמו שאת מתעלמת מהמוות של יעל. אני לא מתעלמת מהמוות של יעל. שירה, את אפילו לא הלכת לבקר את ההורים שלה אחרי השבעה. חשבת על זה פעם, שיש עוד אנשים שזה פגע בהם? שאת לא היחידה שקשה לה? שירה, את שומעת אותי? אני מדברת אליי. טוב, מספיק! סליחה? אני לא צריכה לשבת פה ולשמוע אותך מדברת אליי ככה! תצאי החוצה! אני לא אלך, את צריכה לשמוע את זה. אם את תמשיכי להתנהג ככה, אם את תמשיכי פתאום לברוח וללכת ליער, תמשיכי להתפרץ בארוחות ערב, אם את תמשיכי ככה, את תפגעי באנשים שאוהבים אותך. שירה, בי את כבר פוגעת. איך עשיתי את זה? איך השארת אותי לבד? אפשר להיכנס? כן. אני מצטערת שצעקתי עלייך היום. הגזמתי. אני לא יודעת למה עשיתי את זה. נו, בבקשה, אני מצטערת. חשבתי שנטשתי בבית ספר. הייתי צריכה להתקשר אלייך. ואם היית מתקשרת, מה היית מגלה? אני יודעת שאבא שלך חזר מחו"ל ושלא היית אמורה לבוא. נכון. נו, בבקשה, אני מצטערת. את סולחת לי? ברור שאני סולחת לך. פשוט בפעם הבאה תזכרי שאת תמיד יכולה לדבר איתי. ושאני בחיים לא נטוש אותך בשיעורי מתמטיקה. אני מבטיחה שאני אזכור. שירוש, את ערה? אני ערה. מאמי, אני מצטערת על איך שדיברתי אלייך אתמול. אני יודעת שקשה לך. אני מכבדת את הדרך שבה את מתמודדת עם הדברים. אני פשוט הגעתי לקצה שלי אתמול, לא יכולתי להכיל יותר. זה בסדר, אני מבינה אותך, באמת. ואם זה שווה משהו, אני גם מצטערת על איך שדיברתי אלייך אתמול. ובכללי, על איך שהתנהגתי בזמן האחרון. אני לא הייתי צריכה להוציא את כל הכעס והעצבים שלי והתסכול שלי עלייך. ואת צודקת, זה באמת לא עוזר לי את הלב. את כועסת עליי? לא כועסת עלייך. אני עצובה, אני מפחדת, אני דואגת שאני אאבד אותך, אני דואגת שאת תאבדי את עצמך בתוך כל האבל הזה. אולי באמת קצת איבדתי את עצמי. אבל מצאת את עצמך חזרה. טוב. בסדר, אני הולכת. אמא, כן? אני חושבת שאני מוכנה ללכת. כן? עכשיו? אני אסיים פה כמה דברים, ואז.
מוכנה? מוכנה. טוב, ניתן לכם רגע לבד. היי יעל. לא דיברנו המון זמן. אני חושבת שזה קצת באשמתי. פשוט היה לי קצת קשה לבוא לכאן. אולי בגלל שלא הצלחתי להאמין שאת כבר לא פה. אבל אני אהיה בסדר, אני מבטיחה. את זוכרת שעשינו את זה? זה לא היה כזה מזמן. מה זה? אומן מסע? מאיפה זה הגיע? מיעל? מה? מה זאת אומרת מיעל? אמא שלה מצאה את זה כשהיא עברה על כל החפצים שלה. זה כל מה שנותר. זו מתנה שהיא הכינה לך ולא הספיקה לתת לך. היא עשתה פה הכל, אני רק החבאתי את התמונות במקומות שלהן. למה עשית את זה? למה לא פשוט לתת לי את המתנה? אני לא יודעת, אני חושבת שרציתי שתקבלי את זה כמו שיעל התכוונה לזה. קיוויתי שזה יעזור לך, שאולי זה יהיה כמו מין מסע אחד אחרון עם יעל. עשית את כל זה בשבילי? אני אחזור באזור 7. ביי ממוש, תהני, תשמרי על עצמך. ביי. ביי. היי!